שלום, אני רוצה לדבר עכשיו על דרגות ראשיות ודרגות משניות. ניקח את הסולם המז'ורי, את דו מז'ור. כשאני בודקת את האקורדים שיושבים על צלילי הסולם, אני מגלה שעל הצליל הראשון יושב אקורד מז'ור, זאת הדרגה הראשונה. על הצליל השני מינור, על השלישי מינור, על הרביעי מז'ור חמישי. מז'ור, שישי מינור ושביעי מוקטן. זאת אומרת שבסולם המז'ורי, הדרגות המז'וריות אלו הן הדרגה הראשונה, הרביעית והחמישית. זאת אומרת שאם בחרתי לנגן שיר מז'ורי, רציתי לבטא תחושה מז'ורית שבהשוואה למינורית, בצורה הכי פשטנית, זה שמח מול עצוב. שימו לב, מז'ור, דו מז'ור, דו מינור. לכן, אם בחרתי לנגן בדו מז'ור, אני ארצה להמשיך עם תחושת השמחה, ואני אמשיך עם הדרגות המז'וריות. וזה הופך את השיר לשיר מז'ורי. הדרגות המינוריות יקראו דרגות משניות, ואלו הדרגה השנייה, השלישית והשישית. הדרגה השביעית היא אקורד מוקטן, שהוא בעצם חלק מהדרגה החמישית, עומד בפני עצמו, לא פה ולא שם, משהו אחר. אם אנחנו עכשיו נסתכל על הסולם המינורי, הדוגמה שלו היא לה מינור, משום שאין לו שחורים וקל מאוד לבנות אליו את התיאוריה. הדרגה הראשונה זה אקורד מינור, הדרגה השנייה מוקטנת, שלישית מז'ור, רביעית מינורית, חמישית מינורית, שישית מז'ור, שביעית מז'ור. זאת אומרת שבסולם המינורי, הדרגה הראשונה, הרביעית והחמישית הן מינוריות. אם בחרתי לנגן שיר בסולם מינורי, רציתי לבטא רגשות שהם מינוריים. לכן אני אבחר שוב את הדרגה הרביעית, הראשונה, הרביעית והחמישית. ושאר הדרגות, השנייה המוקטנת, השלישית המז'ורית, השישית והשביעית, הם ישרתו אותי לצרכים אחרים בשביל אולי לחרוג רגע מהמצב רוח המינורי, אבל אלו הן הדרגות המשניות. לכן בעצם אפשר להגיד ככלל שגם בסולם המז'ור וגם בסולם המינור, הדרגות הראשיות הן הראשונה, הרביעית והחמישית, והשאר אלו הן דרגות משניות. תודה רבה.